שלום לכם. התזונה שלנו מורכבת ממגוון רחב מאוד של מזונות. כדי שהתזונה שלנו תהיה מאוזנת, מזינה ובריאה, אנחנו צריכים שהתפריט שלנו יכלול את כל אבות המזון. חלבונים, פחמימות, שומנים, ויטמינים ווינרנים. מהם מורכב כל תא ותא בגופנו. אבל אלו מהמזונות השונים מזינים יותר. מה עדיפי לאכול ואיך? לחם מלא או לחם קל? שמן קנולה או שמן זית? האם אפשר לשלם בארוחה שני סוגי פחמימות? אלו רק קצת מהשאלות שאענה עליהם היום. אז הנה, אנחנו מתחילים. שמי דוד מבאר שבע. אני מבשל לילדים, משתדל לבשל אוכל טעים והם נהנים. האם יש איזשהו שמן מסוים שיותר בריא ממה שאני מכיר? אשמח לדעת. תודה. דוד שלום, שאלה נפלאה. המגוון הגדול של שמנים צמחיים הנמצאים על המדף, החל משמן סויה, דרך שמן קנולה ושמן נגוזים ועד לשמן זית, גורם לבלבול, והרבה שואלים אותי איזה שמן יותר בריא, ובאיזה כדאי להשתמש לתיגום, ובאיזה כדאי להשתמש בסלט. אז הנה כמה עובדות שיעזרו לך להבין קצת יותר את ההבדל בין השמנים ולעזור לך בבחירה. כל השמנים הם 100% שומן, ואין כל הבדל מהם מבחינה הערך הקלורי. כולם מכילים כ-136 קלוריות לכף, כ-14 גרם. עובדה נוספת, שמן צמחי אינו מכיל קולסטרול המצוי רק במזון מן החי. בשנים האחרונות שמן הזית זוכה להרבה כותרות והוא נחשב לשמן בריא ובצדק. כך גם שמן קנולה שמכיל כמות גבוהה יחסית של שומן חד בלתי רווי. שמן זית ושמן קנולה עוזרים בהפחתת רמות הכולסטרול בדם, בהקטנת חמצון של הכולסטרול LDL, שהוא הכולסטרול הרע, ועל ידי כך מניעת טרשת העורקים ומחלות לב. איזה שמן הכי טוב לסלט? כל שמן מתאים לטיבול, ולכן מה שחשוב בבחירת השמן לסלט הוא הטעם. שמן זית, שמן נגוזים, שמן סומסום ושמן בוטנים הם המומלצים ביותר. ומה השמן הכי טוב לבישול? קודם כל חשוב להבדיל בין בישול לטיגון. אין דבר כזה שמן בישול, אבל כשמשתמשים בשמנים צמחיים לבישול, מומלץ לבחור בשמן קנולה ובשמן זית, אשר עמידים בטמפרטורות גבוהות יותר משמנים אחרים, כמו שמן סויה. חשוב לציין שבישול לא הורס את חומצת השומן החיונית, בעוד טיגון דווקא כן. בטיגון, טמפרטורה שמ... השמן גבוהה מאוד, הרבה יותר מאשר בבישול, וחומצת השומן עלולה להתחמצן. החמצון מוריד את איכות השמן ועלול אף לגרום נזק אם צורכים ממנו בכמויות גדולות. זו אחת הסיבות להמלצה שלא להשתמש שוב ושוב בשמן שכבר תגנו בו ולא לחמם את השמן עד שיוצא ממנו עשן. ואם אנחנו מדברים על טיגון, אז לטיגון עמוק מומלץ להשתמש בשמן תירס או בשמן כותנה בשל הרכב חומצות השומן שלהם, המאפשר טמפרטורה טיגון גבוהה וממושכת לפני שמתרחשים תהליכי החמצון שפוגעים בתכונות השמן. לעומת זאת, שמן סויה ממש לא מומלץ לטיגון בגלל התכונה הגבוהה יחסית שחומצות שומן רב בלתי רווי בו, שחשופה לחמצון מהיר. לטיגון עמוק לא מומלץ להשתמש בשמן זית. שמן זית מכיל חומצות שומן חופשיות, אשר בטמפרטורות גבוהות יוצאות, יוצרות רדיקלים חופשיים. הרדיקלים האלה הם אויבינו הגדולים, ואחראים להרס של רקמות ותאים בגוף, ולהזדקנות מוקדמת של מערכות הגוף. אז דוד, בחר לטיבול ולטיגול, ולטיגון קל בשמן זית כתית, ללא אמצעי עיבוד נוספים, ולטיגון עמוק וממושך, בחר בשמן תירס או כותנה. חשוב לשים לב, לא לטגן באותו שמן מספר פעמים, ולהשתמש בשמן נקי ללא שאריות טיגון. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר גילה מיבר, שבע שואלת חברה סיפרה לי שמומלץ מאוד להנביא קטניות שאני אוכלת. האם זה נכון? ולמה? היי גילה, קיבלת עצה מאוד טובה מחברתך. זרעי קטניות ודגנים מול בתים הם אוכל טבעי מעולה ומזין. בתהליך ההנבטה נוצרים בזרע אנזימים רבים וויטמינים, החלבון מתפרק לחומצות אמינו וחלק מהעמילן הופך לסוכר. הדברים האלה שנוצרים מהתעוררות הזרע במגע עם המים, הופכים את הנבטים קלים יותר. לעיכול מזרעים מבושלים שלא הונבטו קודם לכן. כמות הוויטמינים שבזרע גדלה בהנבטה בעשרות עד מאות אחוזים. בתהליך ההנבטה של החיטה, למשל, תוכפל כמות הוויטמין E פי שלוש, וחלק מוויטמיני B יוכפלו כמעט עד פי שישה. המינרלים, במיוחד הברזל, הסידן והאבץ, והחלבון שיש בזרעים, הופכים הרבה יותר זמינים לגוף. במקרה של קטניות, השרה, השריה והנבטה, מסייעת גם בעיכול וגם בהפחתה של תחושת הנפיחות, שחלק מהאנשים מרגישים לאחר אכילת קטניות. ניתן להלביט למעשה כל זרע, עדשים ירוקות, מש, הם הקלים והזמינים ביותר למטרה זו. קל להנביט גם חומוס, חיטה, פול וסויה, ואפילו זרעי חמנייה, זרעי דלת וזרעי ירקות שונים. ניתן להנביט רק זרעים שלמים. עדשים קדומות או אפונאי אבישה המשווקים לרוב חצויים לא ניתן להנביט, אך אפשר להשרות אותם לכשעה-שעתיים, ובכך להגביר את זמינות החלבון והמינרלים בהם. בניגוד למיתוס שהנבטה היא תהליך מסובך שדורש זמן ומכשירי הנבטה מיוחדים, מדובר בתהליך פשוט הדורש השקעה של כמה דקות במהלך היום. שלב ראשון, משרים את הזרע או הקדניות במים למשך 8-12 עד שעות. בשלב השני מעבירים למסננת, שוטפים היטב, מכסים ומניחים מעל לכלי להוצאת עוטפי הנוזלים. ואז פעמיים שלוש ביום שופכים כוס מים על הקטניות עד שיוצא מין שורש קטן. למעשה בשלב זה אפשר לומר שכבר יש לכם נבטותים המוכנים לאכילה. לאחר ההנבטה קיבלנו זרעים קטנים כגון זרעי מש בעדשים המתאימים לאכילה גם ללא בישול, ואפשר לשלב אותם בסלט או בתפשיל מוקפץ עם ירקות, טופו או קטניה כלשהי. קטניות אחרות כגון חומוס, שעועית וסויה יצטרכו בישול לאחר ההנבטה בכל מקרה, אלא שזמן הבישול מתקצר מאוד 15-30 דקות. טיפ נוסף, ניתן להקפיא קטניות לאחר ההנבטה ולהשתמש על פי הצורך. לכן גילה, הנבטת קטניות וזרעים מומלצת ביותר. ההנבטה תגרום לעלייה גדולה בחומרים המזינים הנמצאים בקטנייה, תגרום לספיגה טובה יותר של הווידמינים והמינרלים ותקל על העיכול. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv הפרעונים כינו אותו צמח על מוות בשל סגולותיו המרפאות, ויופייה האגדי של קלאופטרה יוחס לשימוש הנרחב שהיא עשתה בו. אלוברה רפואית, צמח המרפא המוכר והנחקר ביותר שנמצא בשימוש ברפואה העממית כבר למעלה מארבעת אלפים שנה. היתרון הגדול של האלוברה הוא שקל מאוד לגדל אותו בגינה הביתית או בעציץ. חשוב רק שנשתול את זן האלוברה הנכון, האלוברה הרפואית, ולא את אחד הזנים האחרים במשפחה שאמנם נראים דומה, אבל הם אינם בעלי אותם תכונות מרפא. אז איך יודעים שיש לנו את הצמח הנכון? פשוט מאוד, האלוברה שאנחנו מחפשים היא היחידה שיש לה פרח צהוב ואם זו לא עונת הפריחה שלה אפשר פשוט לשאול את העובד במשתלה את ג'ל האלוברה הטבעי אפשר גם למרוח וגם לאכול או לשתות כן, שמעתם נכון, אבל קודם צריך שיהיה לנו את הג'ל בכדי להפיק את הג'ל אנחנו נחתוך חתיכה מהעלה החיצוני, העלה הגדול והבשרני ביותר לא תתקשו לאתר אותו, תמיד יש שניים כאלה בכל צמח. נשטוף את העלה היטב במים ונפתח אותו בזהירות על ידי יצירת חתך דק לאורך העלה. רצוי עם שקים מפלסטיק. מקלפים בזהירות את החומר השקוף שבפנים העלה מבלי לפגוע בסיבים הצבהבים הצמודים לעלה מבפנים. סיבים אלה הם מרים ואין לנו שום צורך או רצון להכניס אותם לפה או לגוף. עכשיו יש לנו ביד ג'ל הלובר הטהור, ששווה את משקלו בזהב. אחרי שחשפנו את הג'ל, יש לנו כחצי שעה עד שהוא מתחמצן ומרכיביו הייחודיים מפסיקים להיות פעילים. כדי להתגבר על בעיה זו, ניקח נייר פרגמנט, נעטוף את הג'ל שנשאר לנו מהשימוש ונקפיא עד לשימוש הבא. הודות למרכיביו הייחודיים, צמח האלוברה מתאים לטיפול במגוון רחב של בעיות רפואיות. הוא יעיל כטיפול חיצוני למריחה על העור, על כוויות, עקיצות ופצעים בשל היותו אנטי-בקטריאלי ואנטי-דלקתי, והן בזכות יכולתו לחדש רקמות עור פגומות במהירות גדולה. אבל הג'ל טוב לא רק לשימוש חיצוני. כאשר שותים את הג'ל או אוכלים אותו בכל יום, הוא יכול לסייע באיזון רמת הכולסטרול בדם, בריפוי דלקות מעיים, סכרת ועוד. אני ממליצה בחום להוסיף יום-יום קוביות של ג'ל לסלט שלכם. פשוט חותכים בסכין פלסטיק את הג'ל ששמרתם במקפיא. אם תרצו לשתות אותו בכל בוקר על קיבה ריקה, כמו שאני עושה, קחו 30 מיליליטר מהג'ל, הוסיפו חצי לימון או כל פרי אדר אחר, ומלאו את הכוס במים, ושתו. מה שבטוח, שאכילה או שתייה של הלוברה על בסיס יום-יומי תעזור לנו לחזק את המערכת החיסונית, ותסייע לנו בהתמודדות עם בעיות רפואיות שונות. לטיפים נוספים ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. היי, hey, קוראים לי אדר, ואני מתה על פירות. אני... כל הזדמנות שיש לי אני אוכלת פירות. אימא שלי אומרת שזה כמו לאכול ממתקים, כי יש בזה המון סוכר. רציתי לדעת אם זה נכון. הידר. Hey, קודם כל, פירות באופן כללי הם מקור נפלא לויטמינים, מינרלים ונוגדי חמצון. נוגדי החמצון הם מהן החיילים הטובים הנלחמים בחומרים מזיקים המכונים רדיקלים חופשיים של חמצון. הרדיקלים החופשיים נוצרים בגוף באופן טבעי כתוצר לוואי של תהליכי החיים בהם מעורב חמצן, הפוגע בתאים, בחלבונים, בשומנים חיוניים ובחומר התורשתי שנקרא DNA. נוכח התועלת הבריאותית הגדולה של נוגדי החמצון, מומלץ בכל הגדיים לכלול אותם בתפריט. מזונות אלה משפרים את תפקודי המוח, מקטינים את הסיכון לחלות במחלות לב וכלי דם, מסייעים במניעת סרטן, ואף מעכבים חלק מתהליכי ההזדקנות. כאשר לכל פרי ופרי יש הרכב שונה של ויטמינים ומינרלים. לדוגמה, בקבוצת הצבע האדום נמצא חומר שנקרא ליקופן, הנמצא בעיקר בעקבניות. הליקופן הוא נוגד חמצון יעיל מאוד, התורם להגנה בפני מחלות סרטן, מחלות לב, כלי דם ועוד. פירות עתירי נוגדי החמצון האדומים הם בתפוח אדום, תות שדה, דובדבנים, פירות יער אדומים ורימונים. קבוצה נוספת היא בעלת הצבע הכתום, הבית הקרוטן, שנמצא במלון כתום, בנקטרינה, מנגו, מישמיש, -מיש, אפרסק ועוד. הם משמשים מקור נפלא לויטמין E, התורם לראייה ולשמירה על תפקוד תקין של מערכת החיסון. קבוצת הצבע הסגול, המכילה אנטוציאנינים, שהם נוגדי חמצון חזקים, התורמים להתה תהליכי ההזדקנות, ובמיוחד הזדקנות המוח. בקבוצת הצבע הסגול ניתן למצוא את השזיף, הענבים הסגולים והרוחמניות. אני שמחה מאוד לשמוע שאת אוהבת פירות, אך יש כמה סוגיות שיש לשים עליהן לב, במיוחד אם את אוכלת כמות גדולה מהן. לאוכלוסייה הבריאה הייתי ממליצה להוסיף 3-5 מנות פרי ביום. מנת פרי, הכוונה לתפוח, שני שזיפים, רבע מלון או כוס אוכמניות. לעיתים אכילה גדולה מכך תגרום לעלייה חדה בכמות הטריגליצרידים בדם, קבוצת שומני הדם. חשוב מאוד לגוון באכילת הפירות על מנת לקבל את המגוון המקסימלי של נוגדי החמצון. לעיתים אכילה מוגזמת של פירות עלולה לגרום לבעיות במערכת העיכול. לדוגמה, אכילה מרובה של אפרסמונים תגרום לעצירות, ומנגד אכילה רבה של אבטיח תגרום לשלשולים. האוכלוסייה שצריכה להיזהר באכילת פירות הם חולי הסוכרת. פרוקטוז, שהוא סוכר הפירות, הוא חד סוכר, המצוי בסוגים שונים של מזונות, וצריכים להיזהר ממנו מכיוון שספיגתו בגוף מהירה ביותר. פירות המכילים כמות רבה של סוכר, כמעט שתי כפיות סוכר לפרי אחד, בגודל ממוצע. מי שסובל מעודף שומנים בדם, סוכרת, בעלי כבד שומני או מהשמנת יתר, מומלץ להפחית עד להימנע מפירות בתזונה. הוספה של שבעה עד עשרה שקדים או חמישה אגוזי מלך למנת הפרי יגרמו לספיגה איטית יותר של הסוכר וישמרו על רמת סוכר מאוזנת. לסיכום, המשיכי בצריכת פירות מתונה והקפידי בגיוונים ובסוגי הפירות. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. טוב, זאת הפינה הכי טעימה. מי לא מטורף על תפוחי האדמה? צ'יפס, אפויים בתנור, צלויים, עם שומים, עם בצלים, מטוגנים, בתוך גרטן, שלמים, חצויים, אין-פור אופציות, וכולן נפלאות, אבל בדרך כלל מטוגנות, או עמוסות בחמאה ושמנת. ואני טוענת שהגיע הזמן שנהנה מתפוחי האדמה המעולים והבריאים, ונדע להכין אותם כך שיהוו אופציה שפויה ועדיין טעימה. קודם כל צ'יפס, מי אמר שהוא חייב להיות מטוגן? קחו את תפוחי האדמה שלכם, אל תקלפו אותם, רק חיתכו אותם לרצועות בעובי שאתם אוהבים. אני דווקא אוהבת אותם עבים. שמנו אותם עם מעט שמן זית, הוסיפו מלח, ותכניסו לתנור לחום של 200 מעלות, עד שהם זהובים ופריחים. אוי, כמה שזה טעים. ולא משמין. או שתיקחו תפוחי אדמה, תחתכו אותם לרבעים, שמנו אותם עם שמן זית, מעט מלח, טימין, והכניסו לתנור על חום גבוה לחצי שעה. או עד שישכימו היטב. פזרו מעל גרידת לימון, מעט גבינת פטה דלת שומן טריה, מעדן. גם את הגרטן המושחת אפשר להקליל. גרטן הוא מאפק דרה מהמטבח הצרפתי, פרוסות של תפוחי אדמה אפויים בחמאה, שמנת ופירורי לחם. אז במקום גרטן עמוס קלוריות ושומנים, נכין גרסה בריאה. נוסיף לפריסות תפוחי האדמה עוד ירקות, כגון בטטה, בצלים אדומים וזוקיני. למאפה נוסיף שום, עסבי טיבול טריים, כדי שיוסיפו טעם. מעל הכל נזליף מעט קרם קוקוס, או אפילו רק שמן זית. נכסה ונכניס לתנור. עופים חצי שעה בחום של 180 מעלות, ואחר כך עוד חמש דקות לא מכוסה כדי להשכים את המאפה. לא תאמינו כמה שזה טעים. בלי בשמל, בלי חמאה, בלי שמנת. כזה שתוכלו לאכול ממנו בהנאה רבה והמון וללא רגשות אשם. לעוד פרטים, מתכונים והפתעות, בקרו אצלנו בעמוד הפייסבוק או באתר goodies.tv. גלית מגבעתיים שואלת, מה מומלץ יותר, תפוח אדמה או בטטה? והאם זה נכון שלא מומלץ לאכול בטטה ואורז יחד כי שניהם פחמימות? היי גלית, הדמיון בין שני התפוחים עשוי להיות מבלבל. שניהם שייכים לקבוצת הפחמימות והם אינם ירקות כפי שרבים חושבים. ראשית, פירוש המילה פחמימה הוא סוכר. זאת אומרת, המילה סוכר היא מילה נרדפת לפחמימה. תפקיד הפחמימה הוא לספק דלק לגופנו. ללא סוכר הגוף לא יוכל להתקיים, ובמיוחד המוח. קיימים שני סוגי פחמימות. פחמימות פשוטות ופחמימות מורכבות. תפוח אדמה נמנה עם הפחמימות הפשוטות, ואילו הבטטה עם המורכבות. אז מה ההבדל המהותי כל כך בין שני סוגי הפחמימות? אז פחמימה פשוטה שווה לסוכר פשוט. סוג זה של פחמימה גורם לעלייה מהירה של רמת הסוכר בדם ולאחר מכן ירידה חדה וכתוצאה מכך גם לסובה קצר טווח של 20 דקות לערך. בעקבות עליית הסוכר המהירה בדם, הגוף מפריש אינסולין מהלבלב בכמות גדולה יותר על מנת להכניס את כל הסוכר לתאים ולאזן את רמת הסוכר בדם. חלק מהאינסולין שהופרש בכמות גדולה נשאר בזרם הדם ומשמש כהורמון רעב ולכן כאשר אוכלים עוגיה או פרי ותפוח אדמה, ברוב המקרים יש רצון לעוד. פחמימה מורכבת לעומתה מלאה בסיבים תזונתיים המכילים ויטמין ומינרלים וגורמים לספיחה של מים בדומה לספוג, תכונה המאפשרת סובע ממושך יותר. מושג חשוב נוסף, נוסף בתחום הפחמימות נקרא אינדקס גליקמי. מחקרים גילו כי לכל פחמימה השפעה שונה על קצב עליית הסוכר בדם, וככל שקצב עליית רמת הסוכר מהיר יותר, כך האינדקס הגליקמי גבוה יותר. ככל שרמות הסוכר עולות בצורה מהירה יותר, כך הסובה מאותה פחמימה קצר מועד. לבטטה השייכת לקבוצת הפחמימות המורכפות, קיים אינדקס ליקמי נמוך יותר, ומכאן עדיפה על פני התפוח אדמה. ולכן לשאלתך, מה עדיף? הבטטה עשירה בוויטמינים מונרליים, סיבים תזונתיים, ועדיפה על פני התפוח אדמה. בנוסף, צבעה הכתום מעיד עליה שהיא עשירה מאוד בפיגמנט בשם בית הקרוטן, שזהו פיתוכימיקל טבעי. שמיוצר על ידי הצמח, שבאכילתו עוזר לנו למנוע תהליכים סרטניים, להאט תהליך ההזדקנות, להילחם בדלקות ולנקות את הגוף מרעלים. האורז הלבן שייך גם לקבוצת הפחמימה הפשוטה, ומכאן אכילה של תפוח אדמה ואורז יחד בארוחה, יגרמו לאכילה גדולה מאוד של פחמימות, דבר שעלול לגרום לשיבוש מנגנון הכנסת הסוכר לתאים, לרעב מוגבר ולהשמנה. אז גלית, העדיפי את הבטטה בעלת האינדקס הגליקמי הנמוך, העשירה בסיבים תזונתיים, אשלגן, בתא קרוטן, סידן וויטמין C. הנה מתכון פשוט וטעים להפליא. תפרסי בטטה לפרוסות בעובי של 1-2 סנטימטר, הזיפי מעט שמן זית, מעט מלח גס, פלפה שחור ורוזמרין, ואפי בחום בינוני בתנור עד שהבטטה מתרככת. שיהיה בתיאבון. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies. מה עדיף? לחם מלא או לחם קל? היי רות, שאלה נפלאה. קיים בלבול אצל אלו הרוצים לשפר את תזונתם או לרדת במשקל, בבחירת הלחם המומלץ עבורם. נעשה הפרדה קודם כל בין סוגי החיטה ממנה עשוי הלחם. לחם מלא הינו לחם העשוי מקמח מחיטה מלאה, המכיל את הגרעין החיטה השלם, כפי שמגיע אלינו מהטבע, כולל הנבט והקליפה. בתוך הנבט מצויה תמציתו של הצמח השלם והוא מכיל שפע של ויטמינים. בקליפה הנקראת גם סובין מצויים הסיבים התזונתיים, מינרלים כגון מגנזיום, זרחן, ברזל, אבץ, אשלגן וחלבונים. לסיבים התזונתיים חשובים, חשיבות רבה בתזונה ובמניעת מחלות. הסיבים מסייעים בחילוף החומרים, נותנים תחושת של שובע לאורך זמן, ולעומתו בלחם הלבן העשוי מקמח לבן, הוסרו מהגרעין, הדגן, הקליפה והנווט, ועימם הוויטמינים והמינרלים, החלבונים והסיבים התזונתיים. ולמעשה, מה שנשאר זה רק העמילן, והתקבל לחם עם ערך תזונתי מאוד נמוך. למעשה, הלחם המלא, בין, בין אם הוא עשוי מחיטה מלאה, שיפון או דגנים, הוא הלחם המומלץ לאכילה. לחם קל לשאלתך, הוא לחם המכיל פחות קלוריות ל-100 גרם, בהשוואה ללחם רגיל, בין אם הלחם עשוי מחיטה לבנה, או מחיטה מלאה. זאת אומרת, יש לחם קל העשוי מחיטה מלאה, ולחם קל העשוי מחלחם לבן, למשל חלה קלה. פרוסת לחם קל תכיל עד 40 קלוריות לפרוסה, בהשוואה ללחם רגיל המכיל 75 עד 90 קלוריות לפרוסה. זאת אומרת, בפרוסת לחם קל יש כמחצית הקלוריות שיש בלחם רגיל, ומכאן השוני ביניהם. הפרוסות של לחם הקל יהיו בדרך כלל דקות יותר ואווריריות יותר בהשוואה לפרוסות של לחם רגיל. אחת הסיבות להבדל בין שני סוגי הלחמים היא התכולה הגבוהה יותר של שמרים ומים בלחם הקל, המאפשרת תפיחה טובה יותר של הלחם, ללא צורך בכמות גדולה של קמח. לגבי השאלה למי מתאים לחם קל ולמי לחם מלא, זה משתנה בין אדם לאדם ולמטרתו התזונתית. מטרת הלחם הקל היא בעיקר לתת מענה לאנשים הנמצאים בדיאטה לירידה במשקל, לרוב נשים, שחלק ניכר מהתפריט שלהם מתבסס על לחם. מכיוון שמשקל הפרוסה נמוך, תחושת הסובה מכל פרוסה נמוך, ועל מנת להגיע לתחושת סובה נצטרך כמות גדולה יותר של פרוסות. לסיכום, אם את מחפשת תחושת סובה בבטן בסיום ארוחה, כנראה שלחם קל אינו התשובה עבורך, ובכי בלחם מלא. עם זאת, אם את אוהבת לחם, מושבעת ורוצה להריאת במשקל, לחם קל יעשה עבורך את העבודה, וגם הצלחה בדיאטה נראית בדרך הנכונה. בכל מקרה, בכי בלחם העשוי מחיטה מלאה, ולא לחם לבן. לטיפים נוספים, ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodis.tv. <מח> זהו, סיימנו להיום. אני מקווה שתדעו ליישם את מה שלמדתם כדי לשפר את התזונה היומיומית שלכם. אתם מוזמנים להמשיך לשלוח לי שאלות בנושא תזונה לפייסבוק או לאתר שלנו, וכמובן, לא להפסיק להתעדכן במידע מציל חיים באתר שלנו goodis.tv. תאכלו ותהיו לי בריאים.